בוקר טוב, מה שלומכן? איזה כיף. אז אני מתחילה את הסרטונים בבריטון, כי אמרתי אני אשים את הכיסוי ראש כשאתן תהיו איתי בסרטון. חלק כבר התחילו לראות אותי את השגרת בוקר בסטטוס שלי בוואטסאפ, אז תיכנסו לשם אם אתם לא רשומות לסטטוס שלנו. ואת האמת הפעם זה לא סרטון קשירה. יש לנו רדי מהמם, רדי לולאה. עכשיו, הרדי לולאה שלנו בשילוב של כל מיני פפיונים, שאנחנו הולכים להעלות את זה לאתר, וזה הולך להעלות לאתר בווריאציה מה זה מעניינת, כל מיני שילובים של הפפיונים. עכשיו, כולכן מכירות את הרדי לולאה המושלם שלנו, שאפשר לשלוף אותם, אוקיי? מהרדי. אפשר לשלוף אותם ולהשאיר את זה בלי כלום, ואפשר גם להחליף פפיונים. אוקיי, אז אפשר כאילו גם לרכוש את הפפיונים בנפרד. הנה, כמו שאתן רואות, שזה כבר הכל מוכן. ואפשר גם לקנות את זה מוכן עם הבסיס. עכשיו, כל רדי כזה מגיע כבר עם הפפיונים, והוא יהיה לכן באתר, וזה עולה 50 שקלים, גם הרדי וגם הפפיונים. בדרך כלל זה רק הרדי 50. הפעם זה יהיה גם הרדי וגם הפפיונים. אז רגע, דקה, אני רוצה לראות לכם איך אפשר להשיב את זה, או שאנחנו שומעות את הרדי גבוה, הוא ספציפי קצת גדול, כן, אני יודעת, אבל נניח כאילו כשאנחנו משכיבות את הדגם שהוא יותר גדול יחסית, או שאנחנו לוקחות את הרדי ושמות אותו יותר בצד, יותר נמוך, ואז יש לנו כאן את המראה היפה הזה של הנמוך והקשירה. השתדלנו שהפפיונים יהיו ממש ממש מלאים ועשירים. הנה. או שיש כאלה שמאוד אוהבות את המראה של הקשירה מאחורה, כמו משולש כזה שקושרים, אז בעצם מה שהן עושות, הן שמות את הרדי ממש אחורה. שזה מעניין, יש בזה משהו מאוד יפה. למי שאוהבת את הקשירות שהן כאילו טבעיות, ככה. ואז מאחורה יש לכן את כל המראה בעצם של הרדי. עם הפפיון מאחורה, אוקיי? נראה את כמה זה נראה לי פה במצלמה. אז יש לכן את זה באתר בכל מיני וריאציות. יש דגמים שהם יותר קטנים, אז אנחנו רושמים על זה שזה יהיה, כשהדגם מוצר, אנחנו רושמים שזה דגם קצת יותר צר מהרגיל. וכמובן, כל מיני וריאציות, גבוה, נמוך, לצד, אחורה, ממש ממש יפים, והפפיונים ממש עשירים. את האמת, לרוב יש בין 2 ל-3 פפיונים כל אחד, אז אפשר גם להוציא את זה ולעשות את זה יותר עדין. נניח, כאן אתן יכולות להוציא את שתי הפפיונים הכתומים ולהשאיר רק את זה, שגם ככה הוא מאוד יפה ועדין, אוקיי? וגם אפשר להוסיף את השאר. אז כל הרדי נמצאים באתר, הם עולים 50 שקלים, תזדרזו כי ממש המלאי שלהם מאוד מאוד מצומצם, ובמהלך השבוע שוב פעם אנחנו נעלה. מי שמעוניינת לעשות הזמנה, יש אפשרות לעשות הזמנה באתר שנקרא צירוף להזמנה הקיימת, יכולה לרכוש, אנחנו אורזים לה את זה, שומרים לה את זה בצד, ואם במהלך השבוע הקרוב היא עושה עוד הזמנה, אנחנו מצרפים לה את זה, בתנאי שהיא אחראית להגיד לנו לצרף לה את זה. וזה הכל, מקווה שאהבתן. אז אני אסיים את הסרטון הזה עם הרדי מהמם הזה שמתאים לי לבגד. הנה, כי התחלתי את הסרטון עם פפיו, עם ברטון, מן הרואי אני אסיים אותו עם כיסוי מהמם. אז שיהיה לכם יום מקסים מקסים, ובעזרת השם בקרוב הולך להיות לנו ולוג של הכנות לפורים, כי זה ממש חשוב לי להראות לכם את ההכנות שלנו לפורים, מה אני עושה במשלוחי מנות, כל אחת והמנות שלה, ואני מפאת השנים גיבשתי לי איזשהו רעיון של משלוחי מנות שאני ממש ממש אוהבת אותו. אני כמובן אשמח מאוד לשמוע מה הרעיונות שלכם, כי אני חושבת שלתת למשפחות ממתקים וחטיפים, זה אחד, זה בזבוז, זה בל תשחית, כי זה נזרק, כבר צריכים לאכול כמויות בשביל כל אחד, כאילו כל מה שהוא מקבל. ודבר שני, המשפחות לרוב כאילו לא תמיד מסכימים לילדים לאכול ממתקים, להורים פחות מעוניינים, וזה גם בזבוז כסף לדעתי, וזה גם הרבה פעמים לא יוצא ידי חובה של מתנות לאביונים, כי אין שתי תבשילים. אז אני משתדלת לעשות, מה זה משתדלת? חייבת לעשות שתי תבשילים,
ולעשות משהו ככה מעניין לכבוד פורים, אז אני אראה לכם את זה בעזרת השם בבלוג הבא. אז שיהיה יום מקסים, תיכנסו לאתר יודפת סטייל, יש לכם את כל הפפיונים היפהפיים האלה שלנו, שזה פפיון עם רדי השחלה ביחד, הם עולים 50 שקלים, דגמים מטריפים ומושלמים. חלק, זה ממש חלק קטן מכל הערמה המטורפת שיש לנו כאן. זה ממש יפה, זה ממש אהבתי. קיצי, יממם, וזה אימא, אפשר להחליף את זה לאחרים, כאילו אפשר לרכוש את זה בנפרד, ואז זה להלביש אותו על צבע אחר, כל אחד יכול לבחור את הצבע שבא לה. טוב, אז נתראה בסרטונים הבאים, אוהבת מלא מלא, ביי ביי.